זה השעון שלנו, זה תחילת הדרך, זה רק שלב, אנחנו רק לומדים לעשות שעון. כאן רואים את האסקייפמנט, עדיין עם נייר הדבקה עליו, עדיין לא נקי. המטוטלת עושה מכפיס של עץ אלון עם קלמרה בתור משקולת. האסקייפמנט עשוי ממאגוניה וכל השאר עשוי מסתם סנדוויץ'. גלגל המשקולת עשוי ממאגוניה ולא מלוטש, והמשקולת עצמה היא אחד הפעמונים שהיו תלויים בחצר. אבל זה השעון שלנו, זה ההתחלה, ואנחנו מקווים שאנחנו נעשה שעון מאוד יפה עם הזמן. מה אתה עושה? הנה רון מלפף את המטוטלת על הגלגל של המטוטלת. אפשר לראות את הכל יחד עכשיו, הכל עובד יחד. מבט מקרוב, אני יודע שבהשוואה לשעונים שרואים ברשת זה כלום, אבל בשבילנו זה התחלה. זאת התחלה בשבילנו. שעון שעשוי כולו עץ, כל גלגלי השיניים עשויים עץ, ואנחנו בדרך. שעון מייפל מתקתק סוף סוף. אנחנו רואים שמשקולות עוד לא סידרתי לי, והשתמשתי בצלחות חריטה בתור משקולת. הגיע הזמן שאני אסדר לי משקולות מעץ. המחגר וגלגל תזמון עובדים יפה. הייתי רוצה שבמקום ברגים יהיה לי שם מחגר שכולו עשוי עץ. גלגל התמסורת מעביר. טוב של המשקולת והרצ'ט. גלגלי השיניים של העלאת הרצ'ט. גלגלי השעות והדקות. גלגל השניות, בואו נסתכל על זה קצת מרחוק. אבל יש עוד עבודה. יש עוד עבודה. זה פשוט מרגש לראות שזה עובד, עובד מעצמו. מאחורה חסר לה מטוטלת משקולת שלה, צריך לבנות משקולת. יש עוד עבודה, אבל זה כבר עובד. יש פה גלגלי שינה ששייפתי שן שן, אחת אחת. זה שעון העץ החדש, הוא עשוי כולו בוק. הגלגלי שיניים עשויים בוק, המחוגים עשויים בוק, הגוף עשוי דובדבן, והכפתורים עשויים ספל עם האגוני. הנה מבט יותר מרחוק, זהו זה. ועכשיו זה הזמן לעשות לו מבחן תנועה. אנחנו מניעים את השעון, מניעים את השעון, רואים שהכל זז חלק, מחוגים זזים חלק, מחוג הדקות מסתובב,
עשה סיבוב מלא. זה מחוג השעות. בודקים שהכל מסתובב בלי שום בעיות. גלגל התזמון מסתובב. המחגר כמובן מורם למעלה. תכף נעשה מבחן גם לתנועת המחגר ללא מטוטלת. נניע אותו בעדינות כדי לא לגרום נזק ל... כן, המחגר זז יפה, יש התאמה. צריך להיזהר לא לדפוק את הכל. שלב ההרצה, הרצת הגלגלים. עוד משתמע.